דוקטור אלון שוורץ, מנהל יחידת הטראומה של המרכז הרפואי שערי צדק. בסביבות השעה 7:45 הגיעו ליחידת הטראומה של המרכז הרפואי שערי צדק שישה מפצועי הפיגוע בכניסה לעיר. הפצועים הגיעו במצב קריטי, שלושה מהם דרשו ניתוח דחוף בחדר טראומה להחזרת דופק, לצערנו אחד מהם נאלץ לקבוע מוות בחדר הטראומה. שניים מהם החזרנו דופק והלכנו באופן מיידי לחדר ניתוח להמשך עיצוב, שמתוכם לצערנו אחד מהם נאלץ לקבוע מוות. עוד שני פצועים נוספים שהגיעו לחדר טראומה נדרשו לעבור הנשמה והרדמה, וגם הם נדרשו לניתוח דחוף, ופצוע אחד הגיע במצב קל עם פציעת ירי לידו.